את לא נורמלית, לאן את מובילה את השיחה הזאת? ועכשיו שגם צעקתי עלייך, הם לא מפחדים עליי בכלל. טוב להיות האדם לבדו, וזה נורא כיף שמישהו מלטף אותך, שמישהו מקשיב לך, שבסוף היום אתה חולק את החוויות שלך. הלחץ הוא לא לקיים את הפורמט הקונבנציונלי, כי עשיתי אותו כבר. כאילו זה ירגיע אותם, יש מי שמשכיב אותך לישון. את לא לבד. אבל הלחץ הוא לא ממך. לא, בכלל לא. הייתה לי זוגיות מאוד ארוכה של 3 שנים, לפני כן של 2, לפני כן האבא של הילדים שלי. וואו, אני לא ידעתי שזה קיים. אני לא ידעתי שעולם האינסטגרם זה טינדר. ואני מתקשרת עם האנשים האלה, זה ממש כאילו חוויה אנתרופולוגית מה שקורה לי כרגע בחיים על התגובות האלה. את אימא מהממת, את בזוגיות, מה הסטטוס? אז מה את אומרת שניפגש? ואז אני לכולם אומרת לא, כי אין לי ראש לבליינד דייט. חן ביניכם, ואתם רואים אותה איפשהו, תיקשו, פשוט תיקשו. לגמרי. למה לא? ואת לא מפחידה. בשום אופן לא. את הגעת לפה מפוחדת? חלילה. יופי, ואיך הרושם כעת? אני מוכנה להציע לך את צאתי. מניח, יש לך תדמית, קצת איזה, תדמית, לא, קצת מרתיעה. שווה לנסות. בשנייה זה מתנפץ, התדמית הזאת נעלמת בשנייה. אלוהים נמצא בפרטים הקטנים, ולא רק במיני ובמחוכים. עכשיו שאני עושה מחוברים ונכנסו לעולם הרחב מאוד שלי. והיא חוזרת אליו. נראה איך! אתמול ביקשת את העזרה שלי ואני לא הייתי שם בשבילך. אני רוצה לבקש לך סליחה. טוב. ואני רוצה שתדע שבכל שלב בחיים שלך, גם אם זה יהיה משהו שתתבייש בו, גם אם זה יהיה משהו שאני אהיה באמצע משהו, נכון תמיד שאתה מבקש ממני עזרה? אני חושב שמחוברים זה עליי כבר, הוא לא עליך. לא חשבתי שזה ככה הפער. יש את המשבצת הזו שאני נמצאת בה. מישהו אמר לי, שם הדורין אטיאס ופה הדורין. ופתאום נפל לי, תראי, זה גם חלק ממני, ההומור הזה. אבל הוא לא נובע מעוקצניות, הוא לא נובע מרוע, הוא מחלק מהאישיות שלי. אבל זה משבצת. זה לא הגיוני שתחשבי שאני לא בוכה. מה, כי אמרתי עלייך שאת נראית כמו קטלוג של טמבור, אז אין לי את היכולת לבכות גם? לוקחת אישי. לא, את לא, את זה משהו אחר, אחותי. זה קטלוג ספציפי של טמבור, אבל יותר נוטה לטפטים. אני מונעת מאהבה. המנוע הכי גדול שלי זה אהבה להכל. זה נראה לי too much לעבוד באהבה. ביקום יש 0 טעויות. וכשזה יהיה בול, אני אגיע. לא תהיה טעות. אני לא אפספס את הבול שלי.